אמיר סגי, קולגה שלי מהמחלקה למדעי החיים, תרבית פה סרטן אוסטרלי, ויש שלושה מוצרים בשוק. בשר של סרטן, כמובן הכל מיועד לייצוא, סרטנים קטנטנים שעושה להם מניפולציה הורמונלית והם משמשים כסרטני נוי לאקווריומים, וקלציום אמורפי שנותר כתוצאה מנשל של הסרטנים, את יכולה להשיג אותו היום בבתי מרקחת, והחכמים טוענים שהוא הקלציום הכי זמין לגוף האדם. בפנים יש סרטנים.